איזה מלך שהבן שלו חטא כנגדו, רק את הבן שלו מהבית. הבן הזה הלך, לא יודע איפה לאכול, מה לאכול, לקח אותו איזה בעל הבית אחד, נתן לו עבודה אצלו לעבוד. בעל הבית היה אדם קשה מאוד. הוא ככה היה ימין, נגיד הגשם, היה ככה גם, בגדים שלו לא נקרעו לו נעליים, לא מחליף לו, אפילו לא עושה שום דבר, לא כלום, עושה נעליים, עושה שום דבר, לא מסתכל עליו. המלך השומע יודע את כל העסק הזה, אמר נראה מה לעשות. הודיע שם המלך שביום פלוני, עוד שבוע נגיד, יבוא המלך לבקר שם במקום שם, וכל אחד שרוצה לבקש יכול לבקש מה שרוצה. יהיה פגישה עם המלך במיוחד, לבקש מה שרוצה. אז ככה עשו, קבעו, הגיע היום הזה, ולקחו את הבן של המלך גם כן, הלך לראות, לבקש מהמשל. הולך המלך, מחכה שהבן שלו ידבר איתו, יגיד לו מה רוצה, מה צריך, אז הוא בא ואומר זה, כן המלך, אדוני המלך, אני מבקש ממך, תראה מה שצריך, יש בעל הבית שלי, אדם קשה, נעליים, אני צריך נעליים, תגיד לו שיביא לי נעליים חדשות, אני רוצה נעליים, רוצה שיהיה לי נעליים כזה, אז זה יהיה טוב. נעליים, זה מה שרוצה. המלך התחילו, זה מה שרוצה נעליים, תגיד, אני רוצה לחזור אליך, אבא, אני אצלך בבית, אתה תהיה בעל הבית, אתה תהיה הכל, אבל ביקש נעליים, ראש השנה, אדם באים לראש השנה, רוצה לבקש, אדם מבקשים, אחד אומר, תהיה לי פרנסה טובה, שיהיה עבודה, אני רוצה את הדירה הזאת, אני רוצה את האוטו הזה, אני רוצה את זה, מדברים על שטויות, דברים, מדבר על רוחניות, אבל שנהיה קשורים לקדוש ברוך הוא, אם נהיה קשורים לקדוש ברוך הוא, יהיה לנו הכל. אדם מבקש דברים קטנטנים, דברים פשוטים, זה צריך להרגיש בזה את הדבר, כל אחד לדעת שלבקש, מתכוננים בראש השנה לבקש, כי זה יום שאדם יכול לבקש מה שרוצה, אז לדעת מה לבקש, ואז לפי הבקשה גם כן תהיה התשובה, גם אם, כמו שאמר, שם ביקש מהמלך נעליים, אז נעליים ניתן לו, לא ניתן לו נעליים, אבל אם מבקש משהו אחר, ניתן לו גם נעליים, גם חליפות, גם הכל יעשה לו את הדבר. לכן אנחנו צריכים לחשוב, לבקש מהקדוש ברוך הוא, להתפלל טוב מה שמבקש.